בוקר טוב. פרשת השבוע, פרשת פנחס. אומרת התורה, וידבר אדוני למשה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, וקנאו את קנאתי בתוכם, ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי. אומר המדרש, למה נאמר וקנאו את קנאתי בתוכם ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי? למה כופל ואומר וקנאו את קנאתי ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי? אלא אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, כן, לפנחס, אמר לו, אתה קנאי באופן קבוע, הקנאה אצלך זה לא משהו שהוא חד פעמי, משהו שהוא מזדמן. אתה מקנא באופן קבוע, אתה קנאת פה ואתה תקנה גם בזמן אחאב, כן, שם אמר, קנאו קנאתי להשם אלוקי ישראל, את ברכה עזבו, את מזבחותיך הרסו, ואת... מה? זה מה שאמר, שאלתי אותו, הוא מחמק מהתשובה. מי שנכנס אצלכם לא יוצא, צריך להגיד נשמת כל חי אם יצא ממכם בשלום. אצל הכהן הגדול כתוב, ביום טוב היה עושה לו אהבה בשעה שיצא בשלום מן הקודש, זה ביום כיפור. פה זה כל יום. כן, אז אמר, יבוא אליהו ויגיד, קנאו קנאתי להשם אלוקי ישראל, את ביתך עזבו ואת מזבחותיך הרסו. אגב, מי שיסתכל ויראה, יראה ש... כשפנחס יוצאת לפני בין המצרים, זאת ההפטרה. מי שיסתכל יראה בחומש, יש הפטרת פנחס, כמעט זה לא יוצא. בדרך כלל פנחס יוצא ביחד בתוך בין המצרים, אבל אם מטות ומסעי נפרדים, שזה קורה לעיתים רחוקות, לא קורה הרבה, אז יש מטות ומסעי נפרדים, אז מטות זה דברי ירמיהו, מסעי שמעו דבר השם, ודברים זה חזון ישעיהו. אז מה ההפטרה של פנחס? זה הפתעה שפנחס אומר פה, ויד השם הייתה אל אליהו, וישנס מותנה וירוץ לפני אחאב עד בואכה ישראלה. אז שמה אומר, קנאו קנאתי להשם אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, ומשפחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו נפשי לקחתה. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קנאי ככה, יש לך גנים של קנאי, אתה לא קנאי ככה באופן מקרי, יצא לך איזה מקרה שקינאת, אלא אתה מקנא באופן קבוע, לכן אמר, מקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, להגיד שיש פה קנאה עכשיו, וקנאה גם לעתיד. כן? ואומר גם, לכן אמור, הנה נותן לנו את ברכתי שלום, אומרים חז"ל בשם הזוהר, שבשעה שיצא פנחס מהאוהל של זמרי וכוסבי עם הרומח, ושניהם היו ככה נמצאים על הרומח כמו בשר על השיפוד, כן? אז 12 ניסים קראו לו, אבל אומר הזוהר שמרוב פחד שפחד מעם ישראל, פרחה נשמתו. הקדוש ברוך הוא הכניס בו את נשמות נדב ואביהו, ולכן זה גרם לו להיות כהן. מכיוון שהוא לא נמשך בזמן שמשכו את אהרון ואת אלעזר ואת איתמר, אז אם הוא היה נמשך בשעה שהיו נמשכים אהרון ואלעזר ואיתמר, אז באופן אוטומטי גם הוא וגם זרעו אחריו היו נחשבים כהנים. אבל כשאהרון ואלעזר ואיתמר נמשכו, פנחס היה קיים ולא נמשך, לכן במידה מסוימת... אולי בגלל זה, כדי שיבוא ואיתו לצחרו ואז יימשך. לא, אני לא יודע. אלעזר ואיתמר. כן. נכון, הוא לא נמשך, אז לכן הוא אומר, אחרי שעשה את הדבר הזה... למה הוא לא נמשך את גנית? כי הוא והבן שלו, זה לא תגיד מישהו זר. טוב. אבל לא, בגלל שהוא לא נמשך, הוא לא יכול. לא כתוב למה הוא לא נמשך, אבל חז"ל אומרים שבאותה זמן שנמשכו אהרון ואלעזר, לא נמשך פנחס, ואחרי שעשה את המעשה הזה, פרחה נשמתו והתעברו בו נשמות נדב ואביהו, ואז זכה שיהיה כהן, ונאמר עליו והייתה לא ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. גם אומרים למה זכה לעניין הזה של חיים?
כיוון שהוא מנע את המוות. אז בסדר, אז אם אתה לא הורג אותו, אז זה לא שכר, כי הוא מנע את המוות, אתה צריך לתת לו משהו שהוא יותר חשוב מלמנוע את המוות. אז מה זה, מה הדבר הכי חשוב שאתה יכול לתת לו? אתה יכול לתת לו ברית כהונת עולם, שיחיה ולא ימות. לכן יש דעות בחז"ל שאומרים שפנחס למעשה, כן, בסופו של דבר נהיה אליהו. וכמו שאליהו, כן, היה נגלה ונכסה, אנחנו רואים את אליהו שהוא לא מופיע באופן קבוע בתנ"ך, הוא מגיח ככה בזמן אחאב, מגיח בזמן אחזיה, כן, אבל לא מגיח ככה, לא נמצא באופן קבוע בתמונה, כן? רואים אותו שהוא מדבר עם הצרפית וזה, אבל הוא לא נמצא עם בני ישראל ככה יד ביד. גם פנחס, אחרי הסיפור הזה, כן, אחרי שהוא נלחם עם מדיין, אנחנו רואים שהוא כבר יצא מהתמונה, אנחנו רואים אותו רק בעניין הזה של יפתח, אנחנו רואים אותו בעניין של פילגש בגבעה, אבל אין אותו ככה באופן קבוע שהוא נמצא בתוך עם ישראל, ככה יורד אליהם ומדבר איתם ומתערבב איתם. זה הייתה התכונה של פנחס, ואחר כך גם אליהו, שהם היו נגלים ונכסים. בסופו של דבר אליהו עלה בסערה שמיימה, ומאז הוא עולה ויורד, גם הוא נכסה ונגלה, מגיע לכאן לפי הצורך, ובשונה ממלאכים אחרים שלא יורדים לכאן באופן קבוע, הוא כיוון שהגיע לדרגה שהוא נמצא בגן עדן התחתון, לא בגן עדן העליון, אז יש לו מצד אחד לבוש רוחני, יש לו מצד אחד לבוש גשמי, אז כשהוא נמצא במציבת הדרכיה ושומע את כל הדברי תורה שם, אז הוא נמצא בלבוש רוחני, צריך לרדת לפה, פושט הלבוש הרוחני, לובש לבוש גשמי, והולך ועושה את מה שצריך. זה היה נגלה אצל חכמי ישראל, ועושה כל מיני דברים. מה, סליחה? כמה חי לי עד שם לשמיים? אני רואה היה בזמן של הבן. כן. היה בזמן של הבן. כן. זה משהו מהמלך. כן. בזמן אחד. כן. כן. כמו שנים. נכון. כמו חי. לפי החשבון, משהו כמו 500 שנה אולי, משהו כזה. אה? 500 שנה בערך, משהו כזה. אולי קצת יותר. יש הרבה עריכות בנסתר על הדבר הזה. היום דיברתי פה עם חכם אחד, התחיל להגיד לי כל מיני דברים מהזוהר, אבל אמר לי את זה מהארי, אמר לי את זה מהר, ודברים שקשה להבין, צריך לשבת ולהתיישב בהם. בזמנו דיברנו על אליהו הנביא, אמרנו שיש כאלה אומרים שנכנסו בו כמה נשמות. הייתה בו נשמה של מישהו משבט גד, משבט בנימין, נדב, אביהו. בקיצור, דברים ארוכים, אין כאן למקום. רק מה שאנחנו רואים פה, שלמעשה היו פה שני שבטים, שמעון ולוי, שבעבר היו ביחד, שמעון ולוי אחים, היו חברים טובים, היו אחים לצרה, היו ביחד בעניין הזה של דינה, כן? היו בעניין של דינה והלכו והרגו את כל אנשי שכם, ויעקב אבינו כעס עליהם, ואחר כך כשהוא מוכיח אותם, הוא אומר, שמעון ולוי אחים כני חמאס בחירותיהם, ואומר, ארור הפעם כי עז, וברתם כי קשתה. ואנחנו רואים בסוף שמשמעון יצא זמרי בן סלו, ומלוי יצא פנחס שהרג אותו. אז איך זה מסתדר? אז ראיתי שמסבירים שלמעשה שניהם הייתה להם קנאה על מה שעשו לדינה, כן? אז זה כתוב שם, כי נבלה נעשתה בישראל, לשכב את בת יעקב וכן לא יעשה. חז"ל אומרים ששכם פרץ את הגדר שהייתה נהוגה עד אז אצל אומות העולם. גם אצל אומות העולם לא היה מושג כזה שיתפסו מישהי ויעשו איתה מה שרוצים לשם תענוג ואחר כך זורקים. זה לא עבד ככה. היו הולכים, מבקשים את היד של הבחורה מהאבא, ושואלים גם את הבחורה אם נראה לה בחור, כן? נקרא לה ארן של להטפיע. אחר כך מתחתנים, ואחר כך חיים כמו בני אדם. אבל זה בא, התנפל עליה. מה? מה במסכת תענית? בסוף מסכת תענית כתוב, היו יוצאים לכרמים. כן. עכשיו השחוררת אומרת, תראו את המשפחה, הצדיקה אומרת, ראו את ה... כל אחד את ה... מה
היה אונס? היה אונס? שואל, היה אונס? התנפל עליה ועשה לה משהו? לא, יפה. מה עשה שכם? שכם התנפל וישכב אותה ויענה, אחר כך הוא בא לבקש. בקרמים היו מחזרים, בסדר? כל אחד היה מציע את עצמו, כל אחד היה משווק את עצמו, אבל לא היה עניין של אונס. לא היה עניין של אונס, בסדר? היה כל אחד יוצא, מראה את עצמו, בסדר? אז גם, אגב, הרש"י הזה שהוא מביא, חוץ מהמקום הזה שמובא ברש"י, אין לזה שום מקור, זה רש"י מאוד, מאוד פלאי, אבל נעזוב את זה, אבל לא היה עניין של אונס. רש"י אומר ששאול היה ביישן והיא חטפה אותו, וזה גם סיפור קצת לא מובן, כי הסיפור הזה של פילגש בגבעה היה הרבה לפני הסיפור של שאול. לפי החשבון, שאול צריך להיות בגיל איזה 100 אולי, אם לא יותר. אבל נעזוב את זה, יכול להיות שאולי תסביר שהייתה מסורת כזאת שעשו אותה כל שנה מאז ובאחד מהשנים האלה אז שאול אשתו חשפה אותו, אבל לא היה פה עניין של אונס, לא היה פה עניין של למלא את אהבתו בלי להתחתן, זה לא היה. שכם עשה דבר שגם אצל האומות לא היה נהוג, אצל האומות היו מתחתנים ואחר כך חיים כמו שכולם חיים, לא היה מושג כזה לעשות מהצד, ליהנות מהחיים, ואחרי שהוא ימלא את אהבתו, אז או שהוא יתחתן, או שהוא יזרוק. זה לא היה, זה היה דבר שבאמת היה דבר ששכם פרץ אותו. אז למעשה שניהם קינאו לכבודה של דינה, ולכן הם עשו מה שעשו. אבל אומרים בעלי המוסר שעמוק עמוק בתוך הכוונה הזאת, כן, היה משהו אצל שמעון שכנראה היה עם איזה פנייה מסוימת. אולי שיראו את הגבורה שלו, אולי משהו אחר, אני לא יודע. אבל זה היה משהו שהיה נסתר, זה לא היה נגלה לעין. למראית עין, שמעון ולוי שניהם הלכו מאותה סיבה, לשם אותה מטרה, וביצרו את אותו מעשה. את אותו מעשה. יפה. אבל אומרים בעלי המוסר שעמוק עמוק, עמוק עמוק בתוך בתוך הכוונה, בתוך המעשה הזה, היו כוונות נסתרות לשמעון וללוי. איפה זה התברר? זה התברר בסיפור הזה של זמרי וכוזבי. שמה, כן, התברר שלשמעון הייתה איזו סטייה קלה מן הקלה, שהמעשה היה לשם שמיים, אבל הייתה מעורבת בו איזו פנייה כלשהי, שאנחנו לא יודעים מה טיבה, וקטונו מלהעביר ביקורת על שמעון, מי אנחנו שאנחנו לא מגיעים אפילו לקצה הציפור הנקטנה שלו, אבל בסופו של דבר, אחרי כמה וכמה דורות, בא זמרי בן סלו, וכשרואה את כל ההרס וחורבן שבנות מדיין מחוללות, מה הוא עושה? אומרים לו בני שבטו, אנחנו נהרגים ואתה יושב ככה ומסתכל עלינו לא עושה כלום, אז מה הוא עושה? במקום שיפריש אותם מהאווירה, במקום שיצעק עליהם, ייתן להם מוסר, מה הוא עושה? הולך ולוקח את גוזבי ואומר לה, תראי, את חיפשת את מי שהכי גדול בישראל? זה לא משה. משה הוא מהשבט של לוי, זה השבט השלישי. אני משבט שמעון, אני יותר גדול ממנו. אם את חיפשת את הכי טוב, הכי טוב זה אני. אז רגע, זה מה שאתה עושה? אתה רואה אנשים נהרגים בסביבך, אתה חוגג ואתה מנצל את את המעמד שלך בשביל לבוא ולחתור עם כוזבי בצור. אז מה קורה? אז פנחס, שהוא בא משבט לוי, מקנה קנאת השם. זה הראה שהמעשה שלוי עשה אצל דינה היה עם 100% לשם שמיים, בלי שום פנייה. וכשהוא רואה שיש פה מישהו שהולך להכניס את הקדוש ברוך הוא, והוא נשיא שבט מישראל, וזה לא אדם פשוט, אין לו דומה נשיא שבט מישראל שמכניס את הקדוש ברוך הוא, אדם פשוט. לא לחינם התורה נותנת קורבן מיוחד לנשיא, אשר נשיא יחטא, יש לו קורבן מיוחד, זה לא קורבן רגיל. כי מה שהוא עושה, ההרס שהוא עושה, זה לא כמו ההרס שאדם רגיל עושה. אז ברגע שבא פנחס ונוקם מזמרי, אז נתגלה למפרע שבמעשה שעשו שמעון ולוי, כן, אז לשמעון הייתה איזו פנייה קלה מן הקלה, דקה מן הדקה, שלא לשם שמיים. וזה התגלה בסופו של דבר אחרי כמה דורות אצל זמרי, מה שאין כן אצל לוי,
אז באמת התגלה שהמעשה הזה שהיה המדינה היה 100% לשם שמיים. ולכן ברגע שפנחס רואה שזמיר עושה כזה דבר, הוא לא עושה את החשבון, יש פה שבט שלם, יכולים להרוג אותי, ולך תדע גם אם הוא לא יהרוג אותם בשעת מעשה בדיוק, אז הוא חייב מיטה כמוהם. כי צריך להרוג אותם כשלא פורשים אחד מהשני. אם היה הורג אותם אחרי שפרשו אחד מהשני, היה חייב מיטה. וזה היה נס גדול היה, שהצליח לכוון בדיוק את זה. ועוד כל הניסים שכתוב, שהפך את זמרי שיהיה למעלה וכוסבי למטה, שלא נשבר, מה? כן, הוא אמר למשה שצריך לעשות כך וכך, ומשה אמר לו, כן, כהנה לגרתה יהיו לבי פרבנקה, אבל אני אומר, אם הוא היה עושה את זה, את הקנאים פוגעים בו, אם הוא היה עושה את זה אחרי שהם פרשו אחד מהשני, הוא היה חייב מיטה, היה נקרא עודף, היה חייב מיטה. אז הקדוש ברוך הוא עזר לו, שמכיוון שהכוונה שלו הייתה לשם שמיים, אז הוא הצליח לכוון, כשהם עדיין היו דבוקים אחד בשני ולא פרשו, ועשה לו את כל הניסים, עם הרומח שהתארך, ועם הרומח שלא נשבר, והקביע לו את האוהל, ולא נטף עליו דם, ולא מתו, ולא ככה, ולא... בקיצור, כל הניסים היה עשה. אז אנחנו רואים שלפעמים אדם עושה איזה משהו, ואתה רואה את המעשה, שני אנשים עושים את אותו מעשה, ואתה אומר לעצמך, תראה, מה זה, איזה מסירות נפש, איזה דבר, זה הכל, הכל. אתה לא יכול לדעת אבל אם המעשה הזה הוא 100% לשם שמיים או לא. לפעמים לוקחים כמה דורות, עד שאתה רואה שבסופו של דבר, אם המעשה הזה היה 100% לשם שמיים, או שהיו מעורבות בפניות. אצל שמעון היו פניות קלות מסוימות, ובסוף זה התנקם אצל זמרי. אצל לוי היה 100% לשם שמיים, ולכן בא פנחס והרג את זמרי, וקיבל את העניין הזה של ברית כהונת עולם. כן? אומרת התורה פה, כן? ש... הקדוש ברוך הוא אומר למשה, צרור את המדיינים והקיתם אותם. כן? כי צורים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין, אחותם המוכה ביום המגפה על דבר פאור. אז אומרים חז"ל שמשה רבנו רצה להילחם גם במואב. למה? אמר, אם המדיינים שהסתפחו למואבים, כן? אתה אומר, צרות המדיינים הקיתם אותם, הרי איך כל הסיפור התחיל? הסיפור התחיל ממי? מבלק. בלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא, הלך ושכר את בלעם, בלעם אומר לו, לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, ואז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, לך ותיקח את דמות מואב ואת דמות מדיין, והם יחטיאו את בני ישראל, ואז גם אם לא תצליח להרוג את כולם, כן? אבל לפחות תוריד מהם קצת. ככה היה. אמר משה רבנו, אם המדיינים שרק הסתפחו למואב, הם רק היו אלה שבאו בעקבותיהם להחטיא את בני ישראל, אתה אומר, צרו את המדיינים והקיתם אותם. אז המואבים שהם יזמו את כל העניין הזה להחטיא את בני ישראל, על אחת כמה וכמה שצריך להחטיא אותם, ללחם בהם, להרוג אותם. אז לכאורה, למה נאמר רק צרות המדיינים והקיתם אותם? אז זה אומר רש"י בשם חז"ל, ואת מואב לא ציווה להשמיד מפני רות, שהייתה עתידה לצאת מהם, כימר וכמה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לא כמחשבותיך מחשבותיי, אמת שמואב היו אלה שיזמו את כל התוכנית להחטיא את בני ישראל, ומדיין היו רק אלה שבאו בעקבותיהם והחטיאו את בני ישראל. ולכן, לפי הקל וחומר שלך, אז אם את המדיינים צריך להרוג, כל שכן שצריך להרוג את אנשי מואב, אבל ממואב צריכה לצאת רות המואביה, צריכה לצאת רות המואביה, שממנה יצא דוד מלך ישראל. לכן, בגלל הדבר הזה, תשאיר אותם ככה, ואל תיגע בהם. אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. למרות שהם היו אלה שיזמו את כל הדבר הזה, אבל בגלל שצריכה לצאת מהם רות המואביה, אז אם תהרוג אותם, אז לא תצא רות. לכן, תשאיר אותם בחיים, ואין חינם תתנקם במדיינים. מכאן למדו חז"ל, כן, שגדול המחטיא יותר מן הורגו. שנאמר בתורה שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם.
גם דור עשירי לא יבוא לכם מקהל השם עד עולם. למה? ואשר שכר עליך את בן אמן ואור מפתו הרם הרי מקהלך, כן? ואחר כך הלך והחתיא את בני ישראל עם בנות מואב ובנות מדיין. זאת אומרת, היו מצרים ואדומים שגם עשו צרות לבני ישראל, אבל נאמר עליהם, דור שלישי יבוא בקהל השם, זהו. אחרי דור שלישי, בסדר. הראשון לא, השני לא, הנכד כבר יכול לבוא להתחתן, הכל בסדר. אבל המואבי והעמוני אמר לו, יבוא בקהל השם עד עולם. למה? גדול המחטיאו יותר מן ההוגו. שההוגו הוגו בעולם הזה. המחטיאו עוקר אותו מחיי העולם הזה ומחיי העולם הבא. כן, זה דבר שצריך להבין אותו. זה באמת דבר שאנשים לא מבינים אותו לפעמים. אנשים מצטערים על אנשים שנופלים בכל מיני פיגועים, אנשים שנופלים במלחמות, וכמובן שאין לנו אפשרות, כן, להבין כמה צער יש לקדוש ברוך הוא מכל אדם שנהרג, מכל אדם שנפל חלל במלחמה, מכל אדם שנהרג בגלל שהוא יהודי, כן? ידוע שכן, שכתוב, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבוצרה, זה אדור בלבושו, צועה ברוב כוחו. זאת אומרת, מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגת? זאת אומרת, פורה דרכתי באפי ומעמים עיני אישיתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו כביכול בגד מיוחד שעליו רשומים כל אותם אנשים שנהרגו בגלל שהם יהודים. עכשיו, יש לנו לא רק מקום המדינה, יש לנו אלפי שנה אחורה, כן, מימי בית ראשון, מבית שני, אחרי בית שני, כל הפרעות שהיו, כל מסעי הצלב, כל האינקוויזיציה, כל השחיתות, כל השריפות, כל החניקות, כל השואה, כל מה שהיה בכל הדורות, הכל, כל אחד ואחד לפני עצמו מוזכר לפני הקדוש ברוך הוא. למרות שהיו כאלה שקברו אותם בקבר אחים, זה קדוש ברוך הוא אין קבר אחים, כל אחד ואחד מוזכר בפני עצמו. ואומרת המשנה בסנהדרין, כן? בשעה שאדם מצטער, שכינה מעל לשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי, שכביכול הראש והזרוע כבדים. אומרים שזה הראש כנגד תפילין של ראש והזרוע כנגד תפילין של יד, אבל אומרת המשנה שמאים כך על, על רשעים, על אחת כמה וכמה, על דמם של צדיקים שנשפך. זאת אומרת, כל דבר ודבר שקורה לעם ישראל, לקדוש ברוך הוא יש צער מזה, לשכינה יש צער מזה. אבל הצער היותר גדול זה על המחטיאו, כי האדם ברגע שנהרג, אז הוא מגיע למעלה והוא נכנס לחיי העולם הבא. הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. כן, מספרים על רבי דוד אבוחצירא, אחיו של הבבא סאלי, נקרא עטרת ראשנו. הרגו אותו על ידי שירו אותו מתותח. ירו אותו ועוד שני אנשים שם שהיו אנשים חשובים. וראיתי כתוב שאומרים שברגע שירו את התותח, אז יצאו מהלוע של התותח שלוש יונים לבנות. כאילו הנשמות של רבי דוד אבוחצירא ועוד שני אנשים שנהרגו איתו ביחד. וזה היה אחרי שאותו משה שמה רצה לחלות את כל הקהילה. בסוף הקדוש ברוך הוא נתן לו במוח שיקח את המנהיג, והמנהיג יהיה במקום כפרה על כל העדה. באותה שבת אומרים, הוא נהרג בשבת, אומרים שבאותה שבת במקום לבוש בגדים לבנים, לבש את הבגדים השחורים שהיה לובש כל השבוע. רק המקובלים לובשים בגדים לבנים בשבת, אבל הוא לבש בגדים שחורים וביקש מהתלמיד שלו שיפתח לו איזה משהו בהלכה, ויצא לו שם דיני קריאת שמע. הוא אמר לכל הקהילה שהוא יהיה כפרתם, שלא יחשבו שחס חלילה כולם הולכים להרג, אלא הוא יהיה כפרתם. אמרו לו, מה פתאום, מה זה? כמו שלהבדיל, כתוב בו, והם מסרו מאלפי ישראל אלף למטה, שלא רצו שמשה ילחם במדיינים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ברגע שאתה נלחם במדיינים, אחר תעשה של עמך. לא רצו שימות. אמר להם, זהו. אמר, זה העניין סגור כבר, אין מה לשנות. וכל כך היה רשע שגם לא הסכים שיתאבלו עליו, אמר מי שיתאבלו עליו יהרגו גם אותו. אז מסכנים, רואים את הרב שלהם נהרג, וגם לא יכולים לבכות. האדם רוצה לבכות. לא, אין לבכות. מי שיבכה, יהרגו גם אותו. והיו צריכים לפזר ממון רב כדי לשחרר את הגופה שלו, כי הוא אמר שהוא כבר לא נמצא פה, הוא כבר עלה לשמיים, כבר הגופה שלו לא בארץ. כאן היה רשע, היה, שרצה למרר את החיים שלהם גם אחרי שהרג את רבי דוד אבוחצירא. בסוף,
עשו מה שעשו, והצליחו להגניב את הגופה שלו, וקברו אותה, והספידו אותו בחשאי, ומאז הבבא סאלי היה בצער גדול, היה בצער גדול. כמה שנים, כמה שנים היה בצער גדול. עד שלילה אחד, חולם, חולם ורואה מנורה עם שמונה קנים, אומרים, המנהל הראשון, אברהם אבינו, נדלק, הנר השני, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, הנר השמיני, רבי דוד אבוחצירא. פתאום רואה את רבי דוד אבוחצירא בצלמו כדמותו. אמר לו רבי דוד, תדע לך, יש לי צער גדול מזה שאתה יושב בצער בעולם הזה. כל הצער שהיה לי היה רגע כממרה. אתה רואה באיזה דרגה אני נמצא? אנחנו עכשיו יושבים ואומרים תיקון חצות על צער השכינה. אמר לו, אני רוצה גם להצטרף איתכם. אמר לו, אתה יכול להצטרף מבחוץ. למה פה זה כבר גן עדן התחתון, אתה לא יכול להיכנס. אתה יכול לשבת בחוץ, להגיד ביחד איתנו, זה אתה יכול. אבל תדע לך שאתה תפסיק להצטער. מה שהיה נגמר, די. אני עליתי למעלות גדולות ונשגבות. למה אתה צריך לשבת להצטער? אתה במקום שתשב ותהיה שמח, ואתה יכול להגיע לדרגות הרבה יותר גבוהות, הצער שלך גורם לך להיות במדרגה יותר נמוכה מה שאתה יכול. לכן אמר לו, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב עיניך. לא תהיה בצער. התעורר למחרת, שמח שמחה גדולה, ועשה את אותו יום שחלם בו את רבי דוד אבוחצירא, עשה אותו כל שנה ליום משתה ושמחה. שראה, י"ד בכסלו, שראה כמה המעלה הייתה של רבי דוד אבוחצירא, שאומנם נהרג במיטה משונה, ממתי ירו בן אדם מתוך תותח? איזה מין דבר זה? זה אכזריות שהדעת לא סובלת אותה. אבל אמר לו, רגע אחד זה היה, זהו. אחר כך, שום דבר. אחר כך עלה ועלה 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 ועלה, עד שיושב יחד עם האבות הקדושים, ומשה רבנו, ואהרון הכהן, ויוסף הצדיק ודוד המלך, יושב ביחד איתם ואומר תיקון חצות. מי יכול להגיע לכזאת דרגה? דברים פשוטים, לא דברים פשוטים. זה אדם שנהרג. אבל אדם שחוטא, אדם שחוטא, בסופו של דבר הוא מגיע למעלה, אומרים לו, טוב, לאיפה תיכנס? איזה חלק יהיה לך? אולי יהיה לו איזה פחון, אולי יהיה לו איזה צריף, אולי גם זה לא יהיה לו. אולי יהיה נתון ככה תחת כיפת השמיים, שירד עליו טל, שורשים עם נטל, מה יהיה איתו? אז אנשים מדברים הרבה, כן, על כל החיילים שנהרגים, ועל כל האנשים שנהרגו, ועל כל האנשים שנחטפו ונהרגו, ועל כל האנשים שנעדרים, ועל כל מיני צרות שקורים, והכל זה חמור ונורא וכואב, ואין לנו, כן, אפשרות להבין כמה אדם אחד מישראל חשוב לפני הקדוש ברוך הוא. אבל עוד יותר מזה, מי שחוטא, הוא נעקר מחיי העולם הזה ומחיי העולם הבא. אומרים, מדברים הרבה על זה שלצערנו ברחבי העולם יש שואה שקטה, שואה שקטה. כל שנה ושנה 100,000 יהודים נמחקים מהיהדות. נמחקים מהיהדות. נישואי תערובת, התבוללות, זהו. 100,000. 70 שנה, 7 מיליון. בשואה נהרגו 6 מיליון. אנחנו מאז קום המדינה כבר איבדנו 7 מיליון. ואין פוצה פה ומצפצף, אין פוצה פה ומצפצף. נורא והיום, נורא והיום. עכשיו הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס, כמה שקשה להגיד את זה, כן? בגלל המלחמה הזאת, האנשים קצת התחילו להתאפס, והבינו שמה שאמר בלעם אין עם לבדד ישכון, היה יפה לא רק לשעתו, אלא גם יפה לדור הזה. האנשים שהיו במשך 20 שנה, ו-30 שנה, ו-40 שנה ביחד, אכלו ביחד, שתו ביחד, למדו ביחד, היו החברים הכי טובים. ברגע שהגיע כל הסיפור הזה של שמחת תורה, כל רעיה בגדובה היו לה לאויבים. פתאום פרי פלסטין, והפלסטינים מסכנים, והילדים בעזה רעבים, ורגע, ואיפה כל הילדים שהרגו אותם במיטות משונות, ואיפה כל הנשים שעינו אותם, ואיפה הגברים שעינו אותם? לא רק את הנשים עינו, גם את הגברים עינו. ואיפה כל אלה שאנחנו אפילו לא יודעים מה קורה איתם? לא יודעים מה קורה איתם. פה בארץ יש להם תנאים, מגינים על הזכויות שלהם,
רוצים לממן להם סנגוריה לכל הרשעים האלה. ומי שהרג איזה אחד או שניים, מכניסים אותו לבית סוהר. עולם הפוך, עולם הפוך. איזה מדינה מכניסה את האנשים שמגינים עליה לכלא, ואת האנשים שמנסים לפגוע בשלומה, נותנת להם זכויות, מרוממת אותם, חבר אותם. אין הבנה, אין הבנה. אין הבנה לדבר הזה. ואתה רואה את כל ארגוני זכויות הנשים, כולם כאבן דוממת, אבן דוממת, אין זכויות נשים. כשזה מגיע ליהודים, אין זכויות נשים. ארגוני זכויות אדם אומרים, מה קורה עם השבועים? איפה הם נמצאים? כמה חיים? כמה מתים? מה אוכלים? מה קורה? כלום! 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 אף אחד לא מעניין אותו. מה קרה? יש פה כמה אנשים בכלא, יודעים מה קורה איתם, מבקרים אותם, אוכלים, שותים, לומדים, עושים תארים, הכל. אלה, 120, אתה לא יודע מה קורה איתם, כמה מהם חיים, כמה מהם מתים, איך הם חיים, מתי הם אוכלים, מתי הם שותים, מתי הם מתקלחים, אם מתקלחים בכלל, על מה הם יושנים, מה עושים להם, מה לא עושים להם, כלום, כלום. אף אחד לא מדבר. אז אנשים התחילו להבין שאתה יכול לדבר גבוהה גבוהה על שוויון ועל אהבה ואחווה ושלום ורעות וככל הגויים בית ישראל, ואתה יכול לספר כל מיני סיפורי מעשיות שכולם אותו דבר ואין הבדל בין יהודי לגוי ומה ההבדל, זה יש לו רמח איברים משסה גינים וגם זה יש לו רמח משסה. אבל אנשים התחילו להבין שזה לא משנה כמה שהגוי ייראה נחמד, ויראה יפה, ויראה נאור, ויראה פלורליסט, ויראה ככה, ויראה ככה, ויראה ככה. זה כמו החתול, כן, שהיה אצל רבי יונתן אפשיץ. אילפו אותו להביא מגש עם מלא אוכל והכל, והלבישו אותו בגדים של מצר, וכולם אומרים, הם הראו כנתמר, וואו, חתול הולך על שתיים, ונותן לכל אחד את המנה שלו, והכל טוב ויפה. עד שהגיע עכבר. הגיע עכבר, זרק את המגש, זרק את כל האוכל, ירד על ארבע, והדבר היחידי שהעסיק אותו זה לתפוס את העכבר. מה? למעלה מה אפשיץ, כן, אמרנו. זה אותו דבר השנאה של הגויים לעם ישראל. אתה יכול לראות אותם לפעמים 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, מדברים איתנו יפה. ואתם הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, ואם אתם לא תהיו, מה יהיה? ואתם אור לגויים, ואתם ככה, ואתם ככה, ואתם פה, ואתם שם. ברגע שמגיע הזמן שקורה איזה משהו שלא מסתדר למפלט תוכניות שלהם, פתאום כל השנאה יוצאת החוצה בצורה הכי הכי בזויה שיכולה להיות. אתה שואל אותו, תגיד, אתה מסית לרצח של יהודים? תלוי בהקשר, תלוי בהקשר. אני לא אבוא ואגיד שצריך לרצוח יהודים, אבל תלוי בהקשר. מה זה? כן, רק אני צריך להגיד את זה בצורה כזאת שהיא תתקבל על דעת השומע, שהשומע יבין שאין שום בעיה להרוג יהודים. אני צריך להמציא איזה חילוק למה גוי אסור להרוג ויהודים מותר להרוג, ואז אני יכול להגיד את מה שאני אומר. ואומרים את זה נשיאים של אוניברסיטאות, לא אנשים פשוטים. ואתה אומר, טוב, אתה מבין שזה לא יפה להגיד כזה דבר, אז איך אתה אומר כזה דבר? כאילו, בשבילך, לא בשבילנו. אתה תחשוב מה שאתה רוצה, אבל קריירה שלך יכולה להיות מוטת עקף במאזניים, זה לא יעבור חלק באוזניים של אנשים אחרים. השנאה מקלקלת את השורה עד כדי כך שהוא אומר את מה שיש לו. אפילו שזה יכול לפגוע בו. לא משנה, הוא צריך להגיד. כל זה כדי שנבין שאנחנו לא יכולים להתערבב עם הגויים, אין כזה דבר. כל היסוד של הקיום שלנו זה היה בגלל ששמרנו על עצמנו, שלא נתערבב עם אחרים. וזה גם מה שאנחנו רואים אחר כך, שאומר, ראובן בכור ישראל, בני ראובן, חנוך משפחת החנוכי, לפלוי משפחת הפלוי. אז מה אומר פה רש"י? לפי שהיו האומות מבזים אותם ואומרים, מה אלו מתייחסים על שבטיהם? סבורים הם שלא שלטו המצרים בימותיהם? אם בגופם היו מושלים, כל וחומר בלשותיהם. לפיכך הטיל הקדוש ברוך הוא שמו עליהם, ה' מצד זה ויוד מצד זה, לומר, מעיד אני עליהם שהם בני אבותיהם,
וזהו שמפורש לדוד, על ידי דוד שבטייה, עדות לישראל. השם הזה מעיד עליהם לשבטיהם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים שפה כל השבטים, הוא אומר, לחנוך משפחת חנוך, לפלו משפחת פלו, כמו שמתרגם מהאונקלוס. הוא אומר, חנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי, לחיסון משפחת החיצוני. למה כל הכאב ראש הזה? מה? היה לקדוש ברוך הוא דיום מיותר? היה דיום מיותר בתורה? הרי כתוב מאיפה היה למשה את הקרני אור? מזה שהוא אמר לו שתכתוב ויקרא אל משה ותכתוב אותה באלף גדולה, אמר מה ויקרא אלף גדולה? כאילו הקדוש ברוך הוא מדבר איתי ככה בהזמנה באופן קבוע, אמר נכתוב ויקר, אמר לו אמרתי לך תכתוב ויקרא, אמר טוב נכתוב ויקרא אלף קטנה, כאילו כתוב ויקר, אז מזה נשתייר דיו, זה הקדוש ברוך הוא שם על משה על המצח ונהיה לו מזה קרני אור, אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין דיו מיותר. פתאום אתה רואה פה, אח אנוכי, אח פלוי, אח עצרוני, אח כרמי, יש לך פה 70 משפחות, כולם, היי, בהתחלה היו בסוף, למה זה? נאמר לך שהמצרים לא הצליחו לשלוט על הנשים שלהם. הייתה רק אחת, שלומית בדברי, זה בא עליה המצרים, עשה את מה שעשה, ויצא העגל הזה שחירף וגידף ובסוף נהרג. אבל חוץ ממנה, כולם היו קדושים וטהורים. כולם היו קדושים וטהורים, וזה מה שהוביל אותנו עד הלום. זה מה ששמר עלינו במשך כל הדורות. עם כל השריפות, עם כל השחיתות, עם כל העינויים, עם כל הרציחות. עם הכל, מה שעזר לנו זה לא היה לא משטרה, ולא צבא, ולא שבק, ולא מוסד, ולא ממשלה, ולא מדינה. כל אלה לא היה לנו. היינו נתונים למשיסה, לביזה, למרמס. היינו תלויים בשגעונות של כל מלך או מושל איפה שהוא נמצא, כמה היה משתלם לו לשמור על היהודים וכמה היה לא משתלם לו לשמור על היהודים. במסעי הצלב היו כאלה עיירות, כן, שהיו בטוחות, היו בטוחות שלא יקרה להם כלום. למה? כי המושלים אמרו להם, אנחנו נשמור עליכם, זה אינטרס שלנו. למה אם אתם תעמותו, אז מי יביא מיסים, מי יממן אותנו, מי יתחזק פה את כל המקום? אבל מה, ברגע שהציעו להם הגויים הצעה קצת יותר טובה, או שבאו עליהם בכוח גדול וביד חזקה, אז היו כאלה שאפילו פתחו את השערים ונתנו לכל הצלבנים להיכנס, לשטוף ולהרוג. אז היו כאלה שהרגו אותם במיטות משונות, היו כאלה שהרגו אותם במיטות קלות, היו כאלה שמסכנים השליכו את עצמם לנהר כדי שלא יעבירו אותם, שלא יטבילו אותם לנצרות. צד השווה שבהם, שקהילות שלמות נכחדו בארצות אשכנז במסעי הצלב, זו דוגמה אחת, כן? אבל גם במדינות אחרות, כן? היהודים היו נתונים תחת כל מיני מלכים, כל מיני מושלים, וכל מושל ומלך, לפי השיגעון שהיה לו, אז או שהוא שמר על היהודים או שהוא לא שמר. אז אתה תביא צבא, אז אתה תביא זה, לפעמים היה, למשל, כן, בטבריה, כן? היה פה השליט של טבריה. אז היה לו כוח והיה לו צבא והכל, אבל היה מישהו שרצה להדיח אותו ולכבוש את טבריה, אז הוא בא עם כוח יותר גדול ועם צבא יותר גדול. אז מה הוא יעשה? אז נכון, הוא רוצה להישאר בחיים והוא רוצה לשמור על טבריה, כי יש לו אינטרס שטבריה תהיה שייכת לו, שהוא ישלוט עליה, אבל אם לפעמים בא מישהו אחר ורוצה לכבוש אותו, בא עם צבא גדול פי כמה וכמה ממנו, בא עם נשק, בא עם כל מיני דברים כאלה, והוא אין לו את הדברים האלה, מה יעשה? אז בזמנו רבי חיים אבו אל-עפיה עשה כל מיני תפילות, עשה תיקונים, כל הפגזים שהיו נופלים בתוך טבריה, היו נופלים בשטח פתוח, לא קרה שום דבר. בסופו של דבר גם אותו רשע מת במיטה משונה. אבל בסך הכל, אנחנו, כל הקיום שלנו הוא נס אחד גדול. נס אחד גדול. גם הקיום שלנו בארץ, עם כל מה שהזכרנו לפני זה, עם המדינה, ועם המשטרה, ועם הצבא, ועם השב"כ, ועם המוסד, עדיין כל הקיום שלנו זה קיום ניסי. צריך להיות עיוור בשביל לא להבין את זה, צריך להיות עיוור. צריך להיות חרש בשביל ואילם, צריך להיות בלי שכל בשביל להבין שאם אנחנו נמצאים פה עדיין וכל המאות מיליונים שנמצאים מסביבנו לא גומרים עלינו, זה רק נס, זה לא הצבא וזה לא כלום. מה, הנה באו 300 טילים מאיראן, נו. אז אמרו שהיה אפשר על פי ההסתברות ליירט 95%. נו, מה עם 5% האחרים? מספיק שאחד כזה דבר כזה ייפול פה ויעשה פה הרס וחורבן. כולנו יודעים מה קרה במלחמת המפרץ, שנפל טיל אחד בסעודיה שם, רק שם כמה מאות של אנשים. מה, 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 מי?
אתה יכול להגיד, יש לי ככה ויש לי ככה ויש לי ככה, אבל אין הגנה הרמטית, אין 100%, והנה, גם בשמחת תורה, היו את כל ההגנות, היו את כל ההתראות, היה את הכל, והאנשים הלכו כצאן לטבח. הלכו כצאן לטבח. במשך שעות ואפילו ימים, חיכו לעזרה עד שבאו. נו. אז היה הכל. אז מה שמר על בני ישראל? הייחוד שלהם, זה שהם לא התערבבו, לא התערבבו. גם אם הם לא שמרו תורה ומצוות, קלה כבחמורה, אבל על העניין הזה של נישואי תערובת, הם שמרו מכל משמר. ידעו, יהודי מתחתן עם יהודייה. לא משנה היהודי כמה עני, כמה מסכן, יש לו כסף, אין לו כסף, יש לו משפחה טובה, אין לו משפחה טובה. איזה יהודי, מאיזה משפחה שתהיה, עדיף פי כמה וכמה, על איזה גוי שיהיה, גם אם יהיה גוי עשיר, מיוחס, מלא כסף, מלא כבוד, מלא הכל, שום דבר, הכל לא שווה, גוי אחד לא שווה ליהודי. כשאנחנו אומרים, אמרו גדולי המוסר, שאנחנו אומרים שלא עשני גוי, כן, אדם חושב, מה זה שלא עשני גוי? אולי יגיד איזה עבד כושי באפריקה, שהחיים שלו חי כמו כלב. לא, אבל אפילו אם אתה תהיה נשיא המעצמה הכי גדולה בעולם. גם על זה תאמר שלא עשני גוי. מה הגוי הזה עושה בשביל הקדוש ברוך הוא? מה, איזה נחת הוא עושה לו? מה? הוא לומד תורה, הוא עושה מעשים טובים, שבע מצוות בני נוח הוא שומר, שום דבר, שום דבר. מי עושה לו נחת? מי עושה לו נחת? רק אנחנו. וגם מאיתנו, גם הרבה כאלה שלא מכירים אותו בכלל. הרבה שלא מכירים אותו. יש הרבה כאלה מסכנים שמרוב שכל הזמן מנסים להבאיש את הריח של התורה, אז כלומר אין להם קשר, לא מכירים שום דבר, לא, אין להם... פעם בדורות הקודמים שהקימו את המדינה, אלה שהקימו אותה היו חכמים גדולים, ידעו הכל, הכל ידעו, הכל ידעו, את כל התורה, התורה שבכתב, למדו, ידעו גמרות, ידעו הכל, ידעו ריבונם והתכוונו ללמוד בו. כל אותם האלה שהיו מייסדי המדינה, חלקם היו בוגרי ישיבות קדושות, ישיבות בחוץ לארץ, ישיבת וולוז'ין, ישיבות אחרות. ראש הממשלה הראשון היה יוצא בוגר ישיבה. זה שאמרו שהוא היה המשורר הלאומי, היה בוגר ישיבה, ועוד כאלה רבות, רבות ורבים וטובים. טובים, רעים, לא יודע איך שנקרא להם, אבל אלה ידעו הכל! רק מה? קשה לנו, לא מתאים לנו, ככל הגויים בית ישראל, עולם ישן עדי יסוד נחריבה, עולם חדש נקימה, ואנחנו רוצים לחיות כמו כל הגויים, בלי תורה, בלי מצוות, תהיה לנו מדינה, יהיה לנו צבא, יהיה לנו משטרה, יהיה לנו בית משפט, יהיה לנו ממשלה. כן, כמוהם, מה ההבדל? כמו שהם יכולים לעשות, גם אנחנו, מה? מה, היהודי נאמר עליו גם חכם ונבון, אז למה לגויים יכולה להיות מדינה וצבא וממשלה ומשטרה ולנו לא? גם אנחנו יכולים. והקדוש ברוך הוא, לא צריכים אותו. תסתדר מלעדיו. איך אמר בר כוכבא? אל תעזור ואל תפריע. לא. בסוף נפל. אבל מה קרה? מה קרה? היום הגענו למצב שאנשים לא יודעים כלום, לא יודעים כלום, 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 כלום. אתה מדבר איתו אברהם, יצחק, יעקב, אתה אומר לו, שמע ישראל, תנסה להשלים את הפסוק, לא יודע, לא יודע, לא יודע! אנשים הולכים למלחמה, אין להם שום דבר. סיפרו על אחד במלחמת יום כיפור, כן? שאחרי יום כיפור, כן, הוא היה עם כמה חברים שלו, אצל חבר שלהם שחזר בתשובה. החבר שלהם הביא אבטיח, הביא אבטיח, והתחילו שם כולם להתווכח, מה מבחים על האבטיח? הם לא יודעים. אחד אומר עץ, אחד אומר אדמה, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. אחד אומר להם שהכל נהיה בדברו. הוא אומר להם את זה בביטחון. עכשיו, הוא לא יודע בין ימינו לשמאלו. בינתיים המארח היה במטבח, לא היה מודע לכל הדין ודברים. חוזר ואומר על מה הנושא לשיחה, מה הנושא הבוער? אמרו לו, פה התווכחנו, מה מברכים על האבטיח? נו, מה אתם אומרים? זה אומר העץ, זה אומר אדמה, זה אומר ככה. והוא אומר שהכל נהיה בדברו. הוא מסתכל עליו, תגיד לו, מאיפה הביטחון הזה שמברכים על זה שהכל נהיה בדברו? אמר לו, בוא אני אספר לך. אומר לו, היינו במלחמת יום כיפור. היו מסביבנו עשרות של טנקים, מצרים, מקיפים אותנו, ואנחנו כמו כבשה בין 70 זאבים. עכשיו, אומר שאני, כשהייתי קטן, כל פעם הייתי הולך לסבא שלי, סבא שלי היה מביא לי סוכריה, הוא אומר, תברך על זה שהכל נהיה בדברו. טוב.
לא יודע מה זה, אבל סבא, בסדר, גם למרות שהוא הסתכל עליו כמו איזה דמות כזאת ארכאית, כזאת אחד מתקופת האבן והכל, אבל אהב אותו, כיבד אותו, נותן לו סוכריה, כן? קטן נקנה גם בסוכריה, אז היה מברך על זה, בסדר. וזה היה הדבר היחידי שהוא הכיר, זהו, לא הכיר, לא שמע ישראל, לא ואהבת, שום דבר, רק את הברכה הזאת, טוב. עכשיו המפקד שם רואה שכל הטנקים מקיפים אותם, אומר יש למישהו איזה תפילה, איזה פסוק להגיד, תראו מה זה, שם רחם. המפקד לא יודע כלום. אז הוא אומר, אני יש לי תפילה. מה התפילה? ברוך אתה השם, אני עוקר לך העולם שהכל נהיה בדברו. הכניס לתותח לפגז וירה, זרח, השמיד טנק אחד. וואלה, איזה יופי. טוב, בוא נעשה עוד אחד. וכל הטנקים העומדים לא עושים לו כלום. ברוך אתה השם מוקר לך מעולם שהכל נהיה דברו, תותח שני, פגז שני, טנק שני הלך, וכן הלאה וכן הלאה, עד שגמרו את כולם שם, עד שאחר כך הגיעה להם מספקה, חילצו אותם משם. אמר להם... לא יקח בו גם. בקיצור, אמר להם, אני לא יודע מה אתם חושבים, אבל אני יודע דבר אחד, אני אמרתי ברוך אתה השם מוקר לך מעולם שהכל נהיה בדברו, זה עבד על כל הטנקים שהקיפו אותנו. אז תגיד לי אתה, לא מברכים על זה שהכל נהיה בדברו? אמר לו, אמר לו, לא מברכים על זה אדמה, זה השכה, אתה... זה יותר כמה אמונה של אנשים, מסכנים, לא ידעו כלום! שמע ישראל לא ידעו, ידע רק את מה שסבא שלו נותן לו לברך על סוכריה. ברוך אתה השם וכן חולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו תחשבו, כמה פחות לבטלה אמר? ממתי מברכים על הפגז שמכניסים אותו תח שהכל נהיה בדברו? בכלל בטלה, אבל מסכן, זה מה שידע, אמר, אין לי משהו אחר שיציל אותי. זה הדבר היחיד שאני יודע. הוא כיוון, כשהוא אמר, לקח את זה ועשה מזה, יפול מצדך אלף ובא מיניך, אליך לא ייגש. אבל אותם אנשים, כן, כשהם הקימו את המדינה, הם היו יודעים הכל. היום אנשים לא יודעים כלום, לא יודעים כלום, מסכנים, לא יודעים כלום. כל דבר שמדברים איתם, זה הדתה, זה כפייה דתית, זה הכל. אתה לא רוצה לקיים, אל תקיים, לפחות תלמד. תלמד, תדע מה היו היסודות שלך, תדע מאיפה באת, תדע איך הצלחת להגיע עד הלום, איך כל האומות שמסביבך, המצרים והבבלים והיוונים והפרסים והרומאים, כולם כלו בעשן, נמוגו ואין מאף אחד להם זכר, רק אתה יכול לקרוא עליהם ספרי היסטוריה, כן? איך רבי יוסף קלמן הלך שם על יד פסל, על יד שער הניצחון, אמר טיטוס, טיטוס, מה נשאר ממך? לא נשאר ממך כלום. החרבת את כל בית המקדש, הגלית את כל מי שהיה פה בארץ ישראל, מכרת אותם לעבדים, חלק מהם שמת גם שילכו ויהיו גלדיאטורים שם בזירות וילחמו מול אריות ונמרים וכל מיני חיות רעות. אבל מה נשאר ממך בסוף? שום דבר לא נשאר ממך. עם ישראל חי וקיים. עם ישראל חי וקיים. זה אנחנו רואים מה זה על הגדולה של עם ישראל, מה החזיק את כל עם ישראל? השמירה על להתחתן, על נישואים שהם לא היו נישואי תערובת, כל אחד ואחד בחר לעצמו, כן? מישהו מתוך העם היהודי, ולא לטשו עיניים למקומות אחרים. ראיתי פעם איזה סיפור שהיה איזה, לא יודע אם זה היה אדמו"ר מבעלז הראשון או מישהו אחר, אבל אחד מגדולי האדמו"רים, לפני 150 שנה יותר, היה בזמנו איזה אחד שרצה להתחתן עם איזה גויה. התחתן עם איזה גויה, למה? הייתה יפה מאוד. יפה מאוד הייתה. ואבא שלו בא ובוכה לאדמו"ר, הוא אומר לו, מה, הבן שלי התחתן עם גויה, יקרא את זרעו, לא יהיה לו זרע אחריו. עכשיו, זה לא כמו היום, שהיום אנחנו נמצאים בארץ ו... ובשביל להתערבב עם זה, צריך ללכת ולדבר איתם ולהשתגע איתם. אבל אז הם היו חיים איתם ביחד, אז היה מצוי שאחד כזה גוי יבוא ויקח איזה יהודי אחד ויתחיל לשגע אותה וירצה להתחתן איתה, או להפך. אז אמר לו, תביא אותו אליי. טוב, בא אליו. אומר לו, למה אתה רוצה אותה? אמר לו, היא מאוד יפה. פק הלבנה, ברק החמה, אמר לו, אתה בטוח? דווקא היא מכוערת מאוד.
למה לא תיקח את הבת של המלמד שנמצא בעיירה שלך? אמר לו, תשמע, את הבת של המלמד לא ראיתי, אבל זה שאתה אומר לי שהיא מכוערת, זה דבר שאי אפשר לומר אותו, למה? זה, אתה מתווכח עם המציאות. וכמו שעכשיו תשאל אם יום או לילה, זה דבר שאי אפשר להתווכח איתו. איך אתה אומר שהיא מכוערת? אני כבר ראיתי אותה עשרות פעמים. אני יודע שהיא יפה מאוד, אני לא יודע אם הבת של המלמד מגיעה לחצי של היופי שלה, אבל אני יודע שהיא יפה מאוד. אמר לו, כדאי שתלך ותבדוק. לפני שאתה הולך ומתחתן איתה, תלך תראה באמת האם היא כמו מה שאתה מכיר או לא. הוא אמר, מה זה רוצה מחיים שלי? אמר, טוב, בסדר, אני אלך. בסך הכל הם היו חברים, כן? הלך אליה, נכנס אליה, רואה שהיא מכוערת ומדברת שטויות. מה? קופה. לא יודע אם קופה, אבל הייתה מכוערת מאוד, מדברת שטויות. גם אין שכל, גם לא מדברת בהיגיון. אמר, מה קרה לה? זה... הייתה קודם, הייתה נראית נורמלית, הזאת נעמי, מה? טוב. הולך, רואה את הבת של המלמד, רואה, בחורה יפה, נראה טוב, והכל וזה. מדבר איתה, יש לה שכל, זה, אמר, טוב, גם יופי, גם שכל. כסף לא צריך, יש לו כסף, לא צריך את הכסף, בסדר. רצה יופי, זה בעיקר, יופי ושכל, זה מה שרצה. ההיא, אני לא יודע, בדרך כלל אומרים שיפות אין להם הרבה שכל, כי הם יודעים משקעות ביופי. אבל זה לא מחייב, היו גם כאלה שהיו יפות והיו גם חכמות, כן. תלוי כמה משקיעים ביופי. אבל בסוף התחתנו הוא והבת של המלמד. אמר אבא של אותו בחור הזה לאדמו"ר, מה היה פה? אמר לו, את האמת, היא הייתה באמת יפה. זה לא, באמת, כמו שאמר הבן שלך, אין החי יכול להכחיש את המציאות, זה דברים ברורים, היא הייתה יפה. אמר, ראיתי שהוא כל כך אדוק בה וכל כך... לא רואה שום דבר חוץ מהיופי שלה, וזה הדבר היחידי שגורם להתחתן איתה. לא שהיא כל כך מיוחדת מהבנות של היהודים. בנות של היהודים אין כמוהם מי ישווה להם ידמה להם, אבל ראיתי שהוא כל כך אדוק ביופי שלה, וזה מה שמעביר אותו על דעתו ועל דעתו. אז לקחתי את היופי שלה, העברתי אותו לבת של המלמד, ואחר כך לא נשאר ממנה שום דבר. אחר כך שהוא בערה אותה, בלי יופי, בלי שכל, אמר, מה אני צריך אותה? מה אני צריך אותה? הלך לבת של המלמד, ראה שהיא גם יפה, גם חכמה, בסדר, לקח אותה וזהו, הקימו בית. תראו כמה גדולי ישראל מסרו את עצמם על הדבר הזה, עשו כל מיני תחבולות כדי שאנשים יתחתנו עם בני ברית. אני יכול להגיד מה אכפת לי, גם ככה הבן שלך, אם הגיע למצב שרוצה גויה, כנראה שקשר עם היהדות אין לו מי יודע מה. אבל לא, ידע שאם... אתה מחתן אותו עם גויה, אז זהו, אז כבר הלך עליו, זהו, כבר אין לו המשך אחריו. מה הבנים שלו? יהיו גויים יהיו, מה יהיו? גם אם תהיה יהודיה שיתחתן עם גוי, כן? אבל איזה ילדים יהיו לה? איזה ילדים יהיו לה? הם יהודים, אבל איזה יהודים הם? הם יכולים לגדול יהודים שילכו ויהרגו את היהודים האחרים. כי הם לא יודעים שהם יהודים, למה? כי אומרים להם, אתם הולכים לפי האבא, האבא הוא גוי, אתם גויים. ומצד האמא אומרים, לא, אתם יהודים. אז גם אתה מטרטר אותו, הוא לא יודע מה קורה איתו גוי יהודי, וגם בדרך כלל אם גודל בסביבה של גויים, גודל על שנאה לעם ישראל, גודל על זה שצריך להרוג אותם, וכמה שהורגים מהם יותר, יש לו חלק יותר גדול לעולם הבא. אז מה יצא ממנו? אז זה מסכנים. אז אומרים שפרעה אמר שיהרגו את הזכרים ולא יהרגו את הנקבות. שואלים, טוב, למה אמר שיהרגו את הזכרים ולא יהרגו את הנקבות? הרי מי הוא יהודי? מי שאימא שלו יהודייה. אז יהיו עוד יהודים, אז מה, זרקת את הגוי, את הזכרים, השארת את הנקבות, והנקבות התחתנו, גם אם התחתנו עם גויים, עדיין הילדים שלהם יהודים. אמרו, כן, יהיו יהודים, אבל איזה יהודים הם יהיו? איזה יהודים הם יהיו? יהודי שאבא שלו גוי, והוא כל הזמן מסביבו גדל רק עם עבודה זרה, ורק עם טומאה, ורק עם שנאה, איך תגאל כזה יהודי? איך תגאל כזה יהודי? לכן אמר, טוב, את הזכרים אני אהרוג, הנקבות יישארו, התחתנו עם מי שהתחתנו. כבר לא יגאלו, למה? הם יהיו בדרגה כל כך נמוכה שאפשר לעשות איתם שום דבר. כשהוא יבוא, ירצה לעשות אותם עם, יגיד איזה עם זה. כולו סיגים שיש אולי בתוכם קצת כסף. הפרוט מרובה על העומד. לכן פרעה באמת ירד את הזכרים וישאיר את הנקבות. בפרק כ"ו, בפסוק ט"ז, כן, אחרי שמונים פה
את השמות של כל השבטים, כן, אומרים, זה משפחת הזה, זה משפחת הזה, אז מגיעים פה בני גד, כן? אז... אז פה אומר רש"י על הפסוק לזרח משפחת הזרחי לשאול משפחת השאולי, אז אומר שמי זה זרח? זרח הוא צוחר. ואומר צוחר זה לשון צוהר, שצוהר זה דבר מאיר, זרח גם כביכול כמו זריחה. אחר כך הוא אומר אבל משפחת אוהד בטלה, כן? וכן חמש בשבט בנימין, שהרי בעשרה בנים ירד למצרים, וכאן לא מנה אלא חמישה, וכן עצבון לגד, הרי שם המשפחות. ככה אומר רש"י בפרק כ"ו פסוק י"ג. פרק ט"ז הוא אומר, לאוזני משפחת האוזני, אומר אני שזו משפחת עצבון, ואני יודע למה לא נקראת משפחתו על שמו. עכשיו זה כמובן שאלה מדרשים חולקים, כי לפי המדרש הראשון הוא אומר שמשפחת עצבון בטלה, לפי המדרש השני הוא אומר שמשפחת האוזני זו משפחת עצבון. כי כתוב שבני גד היו צפיון וחגי, שוני ועצבון, ערי והרודי והרעלי. אז הוא אומר, בני גד יש משפחותם, לצפון משפחת הצפוני, חגי משפחת החגי, שוני משפחת השוני, כן? זה אומרים שהאח של ראש הממשלה אמר, איך קוראים לך? אמר חגי. אמרו לו, מה זה חגי? חגי. אמר להם, חגי זה היה עוד הרבה לפני חגי. חגי זה היה הבן של גד, זה כתוב פה בתורה. אנשים רגילים, חגי, כן? חגי, זכרי המלאכי, זה. הוא חוב חגי, שזה, אבל חגי, לא יודעים מה זה חגי, מה זה? מה זה שם זה חגי? הוא אומר. לא, משה חגי זה משהו אחר, זה היה לפני 400 שנה. אבל רחוב חגי, הוא אומר, חגי זה היה אחד הבנים של גד. בני גד, צפיון וחגי, שוני ועצבון, ערי והרודי והרעלי. אז זה אחד מהאחים של ראש הממשלה, קוראים אותו חגי. סליחה, אח של אשתו, כן, סליחה, מחילה, נכון, צודק. טעיתי. אז אח של אשתו, כן. אז אמרו לו, מה זה היה חגי? חגי! הוא אמר, לא, חגי היה לפני בית, בסוף בית ראשון. חגי זה היה הבן של, של, של גד. אבא שלו היה, אבא שלו היה תמיד חכם גדול. היה בחור ישיבה עד שירד, בסוף חזר. בחרית ימיו היה מתפאר פה במשכן שרגא, היה גר פה בתללים. היה כל פעם שהיה בא לבקר אותו החתן שלו, היו פה משטרות, היו ככה... אני הייתי גר בחוץ, אז לא היה כל כך מפריע. מי שגר יותר בפנים, מי אתה, מה אתה, מאין באת, לאן אתה הולך. תרם להם שם את ההיכל של משכן שרגא, וזה היה... היה אדם מיוחד, אני זוכר אותו כשהייתי פה חדש עדיין. היה כמו להבדיל, כמו אצל הספרדים, שיש מישהו שקורא מהודו עד השתבח. אז הרב נוימן, שיהיה בריא, ארך ימים, היה אומר לו, בכבוד, רבי שמואל, הודו. היו אומרים קדיש, הודו, עד השתבח, היה קורא, ואז היה עולה חזן והיה ממשיך. טוב, זה היה זה. אז אומר פה רש"י, לאוזני, אומר אני שזו משפחת עצבון, ואני יודע למה לא נקראת משפחתו על שמו. אז אומרים בעלי המוסר שכתוב, שלמה אצבעותיו של האדם הן נשופות כיתדות, שאם ישמע דברים רעים, יכניס אצבעו באוזניו. זאת אומרת, שזה משפחת עצבון, זה מרמז על האצבע. אומר, לאוזני משפחת האוזני, בא לומר שכשאדם שומע דברים לא טובים, באוזן, יכניס את האצבע לאוזן, שלא ישמע דברים רעים, שישמע דברים טובים. לכן אומר, לאוזני משפחת האוזני, מי זה היה? אומר, אני שזו משפחת עצבון. לא יודע למה נקראת משפחתו על שמו, אבל אומרים בעלי המוסר, זה בא לרמוז לנו את העניין הזה, שאם אדם שומע דברים רעים, יכניס אצבעו באוזניו. יהיה רצון שבאמת נזכה לשמור את דברי התורה ולשמור על כל מה שהעמיד אותנו עד עצם היום הזה. נמשיך הלאה והלאה והלאה בעזרת השם, עד שנזכה בקרוב לגאולה השלמה, אמן כן יהי רצון. שבת שלום לכולם, ברוכים תהיו, כבוד הרב.